אלו בעצם קבוצות מנהיגות תלמידים שמובילים את כל נושא איכות הסביבה והקיימות. אני חייבת לציין שבאשדוד אנחנו חגגנו בר מצווה, 13 שנים שהכנס הזה פעיל. בסך הכל מדובר בקרוב ל1,000 תלמידים בשנה. כל שנה אנחנו מארחים בחווה את כנס מועצות ירוקות כדי לחשוף את כל העשייה שמתבצעת בחווה במהלך כל השנה. הנושא של החווה הוא בנושא של אנרגיה, על אנרגיה מזהמת לעומת אנרגיה חליפית, שזה אנרגיה מתחדשת שבאמצעות תאים סולריים, באמצעות מים, באמצעות רוח. אנחנו לא מלמדים את זה בצורה משעממת כמו שאני עכשיו מדברת, אלא הילדים מתנסים, הם לוקחים תאים סולריים והם מנסים לבדוק אם באמת אפשר לחמם באמצעותם מים, אם אפשר להניע מאווררים באמצעותם, להניע מכוניות. אז דרך זה הם לומדים על גלגולי אנרגיה ועל אנרגיה בכלל, איך היא מיוצרת. להתנסות בדברים, לגעת בהם. אנחנו מאמינים שצריך לגעת בכדי לדעת. ומי שלא נוגע, הוא בעצם לא יודע. החזון שלנו בהיבט של חינוך סביבתי, לחנך את כולם ולשמור על רצף מהגיל הרך, עבור דרך בתי ספר יסודי, בתי ספר תיכון, אוניברסיטה והקהילה בכלל. וכשאני מדברת על חינוך, זה גם בחינוך הפורמלי וגם בחינוך הלא פורמלי. שהילדים הם שגרירים אמיתיים בתוך הבתים, והם יובילו למעשה גם בהווה וגם בעתיד את התהליכים המתקיימים בבתי הספר. בכל התהליך הזה יש שותפים רבים. זה המקום להודות לחווה החקלאית ולעומדת בראשה חדווה אליעד. יש בינינו שיתוף פעולה יוצא מן הכלל, והחווה הזו היא לא רק חווה לחקלאות, היא באמת חווה גם ללימודי איכות הסביבה, גם לרשויות, 8 הרשויות המקומיות שחברות באיגוד. זה מתחיל בראש הרשות, בצוות החינוכי, אם זה מחלקת חינוך או מנהל החינוך בעיריית אשדוד. אני רוצה להודות לרשת הירוקה שהיא שותפה שלנו, ואני רוצה להודות לצוות שלי שעושה עבודה מדהימה לאורך כל השנה, למרב יגר ואורי מורלי.